שבוע שעבר דיברנו על קדושת תורה עצמית, זה היה קצת חזרה, כי כבר דיברנו על זה פעם. אנחנו מדברים על... עכשיו זה פירות, לכן אנחנו יודעים את זה עכשיו. בעיקר על פירות, ירקות, זה היה קצת חדשים הראשונים של השמיטה, לצערי לא הרבה. כדי שפרי יקדש מקדושת שמיטה, בשנת שמיטה הוא צריך לגדול בקרקע. עכשיו, אנחנו לא זורעים ולא חורשים, אז לכאורה אין. אז יש לנו פירות, פירות האילן שהם גדלים כל הזמן, וכמו שהרמב"ם כותב, אנחנו מתחזקים את האילנות, משקיעים אותם, שנקרא עוקמה, שומרים על הקיים, לא מפתחים לזה. כי הרמב"ם כותב, אנחנו לא רוצים שהארץ תעשה מלאכה וימות כל עת שבא. התורה לא התכוונה שפעם ושבע שנים הכל מת, בעיקר אילנות. יותר מזה, התורה אומרת, גם זה דיברנו פעם שעברה, ואתה שבת הארץ לכם לא אוכלה. אנחנו בפירות שביעית, לנו שיש דעות לפי הרמב"ן, שיש מצווה לאכול פירות שביעית, ולכן כל השני שבורחים קונים יבון נוחי, זה לא לעניין. ולכן ברגע שיש לי פרי קדוש, אני צריך לדעת איך להתייחס, זה אמרנו, זה או ירקות שנזרו לפני שמיטה, שזה כבר די נגמר עכשיו, אולי יש ירקות בודדים, פוח אדמה, חצילים אולי, ובעיקר פירות. פירות הקיץ עכשיו, יש לי פה במשרד, אני אצלם יונה בי הרובי, נתלה את זה, יש קריאה של הרב יעקב אריאל, שהוא יושב ראש ועדת השמיטה, לבוא ולצרוך פירות קדושים וקדושת שמית. שזה, כמו שאמרתי, בירקות זה זריעת שישית, באילנות זו בתים פרטיים, כמו אצלי בבית יש לי בגינה לימונים, לימונים קדושים וקדושת שמית, או מה שיותר מסחרי, יותר שיווקי נקרא לזה, זה אוצר בית דין. יודעים מה זה אוצר בית דין? זה חקלאי שמגדל לפי ההלכה, זאת אומרת, הוא לא עשה את המכירה, לא כלום, הוא עוקמה, שומר על הקיים, מרסס מה שמותר, מדשן מה שמותר, משקה, קצת טיפול למנוע נזק, והוא בעצם שליח שלנו, כי יש איסור סחורה בפירות שביעית, זה הפקר. אבל הוא שליח שלנו, הוא מביא את זה לתחנות החלוקה, יש חנות שנקרא אוצר הארץ, זה נמצא בחלק מהמקומות בארץ, והוא מקבל כסף על הטרחה, על ההוצאות, ולא על הפרי. כי על הפרי יש איסור סחורה. אז למה זה הרבה יותר יקר? זה לא אמור להיות יותר יקר. אני רואה, הרב הראל כתב שסגרו עם החקלאים, שזה לא יותר. הפירות, ירקות אולי זה יותר יקר. פירות לא נראה לי שזה יותר יקר. זה עכשיו יקר. יכול להיות. פירות אתה יודע, אתה יודע. כן. תמיד הרבה יותר יקר. הפינה שלה רוצה בגלל זה כולם הולכים לתמיד יקר. כן. מה זה? הדבר היחידי שיכול להיות ש... חקלאי רגיל, הרי הוא מוכר לפי שוק, זאת אומרת, יש לו יצא וביקוש. אם יש, נניח, חקלאי משווק מישמיש, אז חקלאי שיוצא בתחילת העונה, נותן מחיר גבוה, כי אין הרבה יצא, לקראת אמצע העונה המחיר יורד, ואחר כך עוד פעם עולה. אז יכול להיות שהחקלאי מוכן לספוג, הוא אומר, אני מקור פה יקר, פה זול, פה יקר, או יש לי עגבניות יקר, מישמיש וזול, בסוף זה הוא מרוויח. אוצר בדין, הוא נותן מחיר קבוע, כי זה להוצאות. בלי קשר לצו בביקוש, מצב השוק, וסוגרים איתו. בתחילת השנה עושים איתו חוזה, אתה לא עושה את המכירה, אתה משווק דרך אוצר בדין, אתה מחלק, ולקבל 4 שקל לקילו, מה שלא. בין אם המחיר בשוק יהיה 10 שקלים, בין אם יהיה 2 שקלים, אתה מקבל 4. אז אם זה 10 שקלים, הוא אמור להיות זוי. אם זה 2 שקלים, מה שקורה היום, אז זה יותר יקר. זה הסיבה היחידה. זה אני מסכים, זה בעייתי. כל נושא שאוצר בדין הוא בעייתי, לצערי זה לא תופס. אבל דיברנו על זה פעם שעברה, זה בעיקר לא תופס בגלל שהציבור שומר תורה מצוות לסוגיו, פחד מזה. לא רוצים ביור שביעית, קדושת שביעית, דיברנו איסור סחיטה, איסור סחורה. כשהם בורחים מזה, וזה ממש ממש לא לעניין. זה המצב הכי אידיאלי, שהתורה אומרת, ואתה שבת הארץ אחים לא אוכלה, אז אנשים בורחים מזה. עושים, עוקפים את כל העניין הזה. זו, בקיצור יש לנו, כמו שאמרתי, או אוצר בדין, ירקות כבר אין היום, או ירקות שהיו מזריעת שישית, או עצים בגינה, ואנחנו בעיקר נפגוש את זה ביין. השנה אנשים חקלאים בוצרים, מהכרמים שלהם ינות מענבים שקדושים בקדושת שביעית, אין שום בעיה לייצר יין, דיברנו שבוע שעבר על איסור סחיטה, אבל איסור סחיטה נובע בגלל שזה שימוש לא רגיל בפרי. לשחות הפרסק של שמיטה זה בעיה. אבל ענבים זה עניינה. הגמרא ברכות הרי אומרת שברכת בורא פרי הגפן זה בגלל המעליותא.
יין השתנה למעליותה. בעצם עליה צריך לברך פה הפרי עץ, כי הוא הפרי של העץ. ובגלל שזה לא סתם עץ, אלא זה יין, אז הוא קיבל מעליותה עבור הפרי עץ. כלומר, אם אתה לוקח ענב, מצא ממנו יין, זית, מצא ממנו שמן, השמחת אותו. וזה דרך האכילה, וזה הקדוש ברוך הוא נתן אותה נביאים בעולם, הרבה בשביל היין. אז אין שום בעיה, אפילו זה רצוי. יצר יין קדוש מקדושת שביעית, לא הפרש של תרומות ומעשרות, באשור זה השיווק. אז יש כל שנה, זה שנה הבאה, כי עד שהם בוצרים, עד שהם מייצרים, זה מתחיל שנה הבאה והלאה, בציר 2015, מה שנקרא, שיהיה כתוב על היינות, קדוש מקדושת שביעית אוצר בדין. אני מקווה שבאמת זה יעבוד טוב, יהיה תחנות חלוקה, שיחלקו את זה, ואז אנחנו נתקן בנושא של ביור. כמו שנראה, זה מקרה ביין, כי ביור זה שלב מסוים שגם נשארו לך פירות שסוף סוף הענה, אתה צריך להוציא אותם. פירות בדרך כלל לא נשמרים, יין זה דבר שקורה. אני גם מדבר על הבתיות ביין, אבל להבין כל את המצווה. טוב, אז תראו פה בספר של הרב רימון, בבון 224. קדושתם של פירות השביעית אינה משפיעה רק על אופן אכילתם ועל היחס אליהם, זה דיברנו שבוע שעבר, וגם על זמן אכילתם. תורת קנים למדנו, פסוק אומר פרשת בהר, לבנתך ולחיה אשר בעציך תהיה כל תרועתה לאכול, מגיש במה לחיה, במה זה ביתי, חיה זה בטבע, כל זמן שלך אוכלת בשדה, במה אוכלת בבית, קלה לחיה מן השדה, קלה לבנתך של הבית. קלה הכוונה נגמר, קלה זה ציווי. כלומר, הרעיון של, אני אזמור את הרעיון של, של התורה, שוויון. ואתה שבת, ארץ לכם לאוכל, לך, לעבדך, לבנתך, לשכירך, ולבימתך, ולחי אשר בעצמך. כלומר, אין בעלות. הרי מה קורה כל השנים? אני מגדל עגבניות, אני שומר אותם עצים במקרר, אני נותן אותם, מוכר אותם לחנות, חנות נותנת לקונה ששומר אותם במקרר, חיות, בימות, גרים, שכירים, לא מעניין אותי. אתה רוצה, תלך לאיזה בית המחוי, הגמח. שמיטה, אתה לא בעלים על הפירות. והחידוש הוא אפילו החיה. אתה מתייחס לחיות, חיית השדה, לצבעים ולבעלי החיים שמסתובבים בחוץ. הם צריכים שיהיה להם, כאילו, יכולת ליהנות מהפירות כמוך. ואז אתה בא וכותף מהפירות, ואחד הדברים, לא דיבר על זה בשבוע שעבר, למשל ביצים בגינה, אתה לא כותף כבעל הבית. אתה לוקח כדי אכילה של 24 שעות, יש לי בגינה עץ לימונים, אנחנו כותפים לימונים לתצרוכת של הימים הקרובים, לא לוקחים מארגז ומכניסים הביתה ושורכים מהעניין. אתה כן יכול לקטוף לחלק לשכנים, אבל אתה לא מתנהג כמו בעל הבית. באה התורה ואומרת, לכל פרי יש את העונה שלו. יש שלב שקלה לחיה מן השדה, כן, החיה שבאה ורוצה לאכול מישמיש, עכשיו יש בעצים, ועוד חודש לא יהיה. ברגע של החיה אין, גם הבימה של חיין, וכמובן גם לחיין, אתה פשוט לחלות את זה. זה הרעיון של הביאור, להוציא את זה. כן, הוא מסביר, כל עוד יש פירות ממין מסוים בחוץ, חי אוכלת בשדה, נדל לאכול פירות ממין זה גם הבית, אולם אישה שמין זה כבר לא קיים בשדה, כלומר סוף העונה, יש לבאר אותו מהבית. טוב, ואז אומר, נדלג לפסקה שנדמה, כמו שאמרנו, הצורך בביאור הוא חלק מתחושת חוסר הבעלות על הקרקע, אתה נוכל על הפירות, שאמורה לייפן את שנת השמיטה. כן, כל הרעיון של שמיטה זה שוויון, ונזכור שארץ להשם, יש הקדמה מדהימה של הרב קוק לשבת הארץ, שנת שוויון, מרגוע, אין תחרותיות, אין רכוש פרטי, יש לו ככה יותר בטוח בזמנו הסוציאליסטים, מאוד אהבו את השמיטה, כי הסוציאליזם דוגל בשוויון, והלאמה, ועם הרוסיה, כן, ברוסיה, כביכול, אצל הקומוניסטים, הכל היה שווה, כולם חברים וכולם זה, למריטיין זה היה. אז מאוד אהבו את השמיטה, כי בשמיטה אין רכוש פרטי, אין קפיטליסטיות, אין אני ואני, אני עשיר, השגתי, עבדתי, אני נהנה, אתה מסכן, חסר כל, לא. שמיטה כולם שווים, יש לך קרמים, מטעים, גינות יפות, אתה פותח את השער, מזמין את כל העיר, בבקשה, מי שרוצה, העצים שטיפחת והשקעת בהם, כל שנה אתה מתפרנס מהם, משמיטה, אתה עוזב את הכל, בואו תיקחו. עד כדי כך שגם החיה בשדה, אתה לא יכול לקחת את הפרי ולשמור אותו בבית, ולא לאפשר ליהנות ממנו, עד כדי כך. טוב, מה זה אומר ביאור? את המילה ביאור אנחנו מכירים בעיקר בפסח, מצווה לבאר חמץ, שם זה כפשוטו, לשון בעירה.
אז זה דעת הרמב״ם. הרמב״ם מסביר שביאור הוא שריפת הפירות. זה נשמע נורא. קח את הפירות ושאני לשרוף אותם, קח את היין, לשפוך אותו לבאר. זה נשמע אפילו קצת לא הגיוני, כי אם המטרה היא שוויון, אז מה זה הדור שתשרוף? זה מעין גם לי גם לך לא יהיה. כמו המשפט שלמה. אם לא יהיה לי את הילד, גם לך לא יהיה. אבל זה קלה מן השדה. זה קלה מן השדה, זה הגיוני שזה ממש אני אחלה את זה. אז תוציא לשדה. זה מי שחולק על הרמב״ם. בסדר, אין בעיה. אל תשמור בבית, זה מה שהתורה רוצה. תשאיר את זה ליציאה, תשאיר את זה בחוץ, תפזר את זה ברחוב, לא יודע מה. אבל מה העניין לשרוף? לקחת גפרון ולשרוף... כבר אין בשדה. לשרוף את הפוחים. בגלל זה לשרוף? אז תוציא. תשים בשדות, תפזר... תלך לשטחים פתוחים, תפזר שם את הפירות. זה החולקים על הרמב״ם. אמרנו גם שזה זכות לאכול את הפירות. נכון, בדיוק. אתה שורף פירות שביעית, קדושים. אז כמובן נגיד בהמשך שהרמב״ם לא רוצה להגיע למצב של שרפה, אלא תמין אולטימטום כזה. אתה, בזמן העונה צריך לדאוג לקטוף את הפירות, לחלק אותן, לפזר אותן, להזמין, לתת לחיות לכולם. אם, למרות הכל, דבר ממש סוף העונה. גם משמשים זה בעוד חודשיים, שכבר אין בכלל. אם אחות שמעת במקרר פרי מה שלא היית אמור לעשות, תוציא אותו. זה אולי הרעיון. אולם, זה הלכה, תוספות, הרמב"ן ורוב הראשונים הבינו שהוא ביאור הפקרת הפירות. להלכה פסקו מרי גורגוס, הרב קוק והחזון איש, כדעת רוב הראשונים שביאור הפקרת הפירות, ואדרבה, שריפתם אסורה, כמו שאמרנו, שרי מובילה לפסד פירות שביעית. הוא דן בדברי הרמב"ם, אז כמו שאמרתי, הוא מתרץ ככה שאתם רואים בשורה המודגשת, האמצעי המזרז את האדם לחלק את פירותיו, זה חובת השריפה, ובכך להפנים את ההכרה שאין לו עדיפות לפני חברו, ואחרי שבא לו טלפון. כן, נותן לו מין אולטימטום כזה. אתה צריך לבאר, כמו תוספות והרמב"ן, להוציא את הפירות, ולהוציא ולהוציא ולהוציא, אל תשאיר, אתה לא רכושני, אתה לא משאיר אצלך, הפירות הם לא מבעלותך בשנת השמיטה, אסור לך לקטוף יותר מתצרוכת של כמה ימים, ואז לא נגיע למצב של שריפה לפי הרמב"ם. אם אדם שיש לו, אם לי בגינה יש עץ לימונים, אני כל הזמן אדאג שהשכנים ייקחו, אז זה לא יגיע למצב של שריפה. אין מצווה חיובית לפי הרמב"ם לשרוף. אחר כך גם בחמץ, שכתוב תשביתו, אז גם שם יש דיון, האם זה מצווה חיובית, שכל אחד צריך שיהיה לו חמץ ולשרוף, או אם נשאר חמץ, לשרוף אותו, שנקרא מצווה קיומית. מצוות שילוח הגן זה מצווה קיומית, אין מצווה לשלוח את הכל. אם אתה צריך פרוחים ומצים, תשלח את הם. מצוות ייבום וחליצה, זה לא כל אחד צריך להביא ולחלוט. מצוות גט, תמיד אומרים. אין מצוות את גט. אם אדם יגיע מצב שהוא צריך לפרד מאשתו, שייתן גט. אז לפי הרמב"ם אין מצווה לשרוף, אלא אם נתקעת, תשרוף. אבל המטרה היא לפרוש לא להגיע לזה. דווקא בחמץ רוב הפוסקים אומרים שיש מצווה לשרוף. כשדיברתי איתך לפני הצבא, אני לא יודע אם אתם זוכרים, לדרך כלל שבצהל אין אפשרות לקיים מצוות שריפת חמץ. כמה ימים כבר נפנה לסדר, שעור לא ימצא בבתיכם באחריות הרס"ר. אז הצד מה שאני עשיתי, אמרתי לכם, נחביא ככה מי שאף אחד ידע. וזה כזית, ופתאום נוציא אותו בערב פסח, לקח את גפרור, לשרוף, לקיים מצוות... ביור חמץ. יש דעות שבאמת צריך תמיד להשאיר, וגם בבית, אפילו הם חיסלו את הכל, להשאיר איזה כזית כדי לקיים מצוות ביור חמץ. אבל פה זה באמת דירה ברמב״ם, שזה לא מצווה חיובית, אלא זה אם יישאר, תיאלץ לשרוף, אז פשוט שלא יישאר. טוב, מה חייב בביור? ופה אנחנו נכנסים בעיקר בתקופתנו לכל האפשרויות שיש לנו היום בשוק. היום בשוק יש לנו היתר מכירה. היתר מכירה זה קרקע שבטאבו רשומה על שם ישראל, במינהל מקרקעי ישראל רשומה על שם היהודי, אבל עשה העברת בעלות לשנת השמיטה, ואחר כך זה תקף מבחינה חוקית. יצא חוק בכנסת של הרב דרוקמן לפני 20 שנה ביותר, שאם אדם עושה היתר מכירה במסגרת הרבנות, מבחינה חוקית הקרקע היא לא שלו. זה לא זה משהו כזה בדיחה. אז היתר מכירה בעצם זה קרקע של גוי. זה אפשרות אחת, רוב הפירות האלה בארץ הם יותר מכירה. אפשרות שנייה זה קרקע שמכתחילה של גוי, כן, הערבים שמגדלים, שמבחינת ההלכה זה אותו דבר, יותר מכירה אתה מעביר את הקרקע לבעלות הגוי בחודש אלול ערב שמיטה, ופירות נוחי זה ערבי שגנה את הקרקע או גנב אותה, כמו אומרת, שכל
כל הקרקעות גזולות לפני 50 שנה, 200 שנה, אני לא יודע מתי. זאת האפשרות הראשונה של פירות. יש לנו לא בפירות, בירקות מצב מנותק. מצב מנותק זה קצת דומה לקרקע של גוי, כי בעצם זה גדל בארץ, אבל זה לא קדוש בקדושת שביעית, זה לא שמיטה, כי זה עציץ. ואפשרות שאלה אנחנו מדברים, זה פירות קדושים, שוב, אוצר בדין, או פירות פרטיים בגינה, דברים כאלה שנמצאים. אז אומר פה הרב רימון, רק דברים הקדושים בקדושת שביעית צריכים ביום. לכן, בפירות שגדלו בקרקע של גוי, ברור שאין חובת ביום. בעיקר דעת הבית יוסף סובר שמי קדושת שביעית, יותר מכך מתבסס על דעת הבית יוסף. יש, לא ניכנס לזה, אבל יש מחלוקת גדולה, נזכיר פה את המבית, האם בכלל בעלות של גוי על קרקע משנה משהו. המבית טוען שארץ ישראל היא ארץ ישראל. זו אמירה מאוד יפה וחשובה. דווקא חזון איש פוסק כמו. יש מתגדיל יותר מכרע. הוא אומר, מה זה כל הדברים האלה שאתה מוכר יותר מכרע או לא משנה? בזמן, סתם, בא גוי, השתלט על קרקע, אתם יודעים מה קנה אותה. במיטב כספו, הלך ליהודי, בבית שני, אחר כך היום, לא משנה מה, קנה, עשה העברת בעלות, הכל תקין. אז מה, זה מפסיק להיות ארץ ישראל? אם מישהו יגור שם בחוץ לארץ, עשה שם יום טוב שני של גלויות, אומר, המבית לא יעזור כלום. הארץ היא קדושה, כל הפירות שיוצאים מהאדמה של ארץ ישראל בשנת שמיטה הם קדושים, לא יעזור לך לא נוכרי ולא יותר מכרע ולא כלום. זה רק אומר שמי שפוסק כמו החזון איש, ולא קונה מיותר מכרע כי ממש זה לא עוזר, יש לו גם בעיה לקנות מנוכרים. אותו דבר. גם בעלות של נוכרי לפני 50 שנה, שמה? חייב יבול חול ממש מחוץ. נכון, זה המבדץ, המבדץ עדה חרדית, מביאים ירקות עלים מירדן. בשבוע שעבר כמעט הרגו שם כמה משגיחים, או פירות מספרד, מאיטליה, לא יודע מאיפה הם מביאים. ובאמת ראיתי פה ברוב הזה, אני זינן אותי, אחרי שמחנות ירקות. אז אני לא יודע כמה הקונים מבינים, אבל היה כתוב, לפי דעת החזון איש, זה יבול נוכרי, כן, רוב הזין, אין מה לחשוד, אין שם יותר מכירה. לפי דעת החזון איש, הפירות הם קדושים, התשלום למוכר הוא על דמי הוצאות או משהו כזה. כמו בעצם כמו הצר בדין. כאילו המוכר מחלק את הפירות, אתה משלם על ההוצאות, לא על הפרי עצמו. והיה צריך גם לנהוג קדושת שביעית לפי הדעה הזאת. כן, זה שמיטה, לא עזור כלום. בכל מקרה אומר, לפי הבית יוסף ודאי, שברגע שהקרקע של גוי יותר מכירה, אין קדושת שביעית, אין חובת ביור. טוב, הוא מחדש, לא, זה אומרים. בהקשר לזה גם הפעמה מתמסכים עם דברי הבית יוסף, וסובר שאין צורך לבאר את הפירות למרות שיש להם קדושת שביעית. דבר, כיוון שהפירות באים מכוח הגוי, והגוי לא יכול לבארם, גם מחזיק גוי לא יכול להפקיר. טוב, זו שאלה. הוא טוען שגם לפי המבית שלא יעזור כלום, לא יותר מכירה ולא יבוא נוכרי ולא כלום, הארץ היא קדושה, אבל חובת הביור על הבן אדם, על המגדל. שאם הגדל לא ערבי, אין לו חובת ביור, הוא פטור ממצוות, אז הפירות האלה צריך לבאר אותן. זה אולי יתרון אחד, אם נקרא את זה יתרון, דיברנו שמה שמה זה חיסרון, כי אם יש מצווה תעשה לבאר, ואתה קונה מגוי, הפסדת המצווה. אם יש מצווה תעשה לכל פירות שביעית, קנית מגוי, הפסדת המצווה. אם אתה בתור מגדל, יש לך הדרכות, כמו מאכל ותזור, ספיח קציחה, לא תקצור, אז תעבוד, לפי הנחיות, תעשה אוצר בדין. למה אתה בורח מזה? יש, לא יודע אם אתם רואים, ברחבי הארץ, יש כל מיני שדות שכתוב שם שמיטה, רובם זה קוצים, קוצים עם ברקנים, זה בסדר, כי... אבל מטעים, אפשר לחצוב שמיטה, אבל כמו שאמרתי, מטעים נכנסים והם מתחזקים אותם, משקיעים. אין, אנחנו לא בורחים, לא בורחים מהשמיטה. אפילו שמעתי על האדמור מביז'ניץ, אני חושב, כן, בחיפה, שהוא התקבע שנת שמיטה, לפני כמה שמיטות, אז הוא אמר, רגע, אני, דומן הזה קצת שבוע שבוע, השמיטה עוברת לידי, אני לא עושה כלום עם השמיטה הזאת. יופי, אני קונה בחנות של הבדת. אז הוא ביקש בשנה השישית שיעשו לו גינה, יפה, ועד בשנה השביעית לשמור על הגינה, ואת לא לעבוד בגינה ולהשקות לפי דיני שמיטה. כלומר, להרגיש שאתה שייך לשעת שמיטה. אחרת, אתה מרגיש שמור בחוץ לארץ. טוב, בקיצור, נמדלק פה ליד המספר 83. למעשה, אין צורך לברר פירות מטר מחירה. אפשר לעבור לצד השני, מתי מבארים. כן, אמרנו ביור, לפי הרמב"ם זה שריפה, זה לא להלכה.
אנחנו פוסקים כמו תוספות רמב"ן, הרב קוק, חזון איש, ככה פוסקים. רוצים מהבית, תכלס מתי עושים את זה. לכל פרי זמן, יש זמן ביור שונה, הזמן שבו הוא קלה מן השדה. הרב רימון עוד דבר יפה שהוא עשה, הרב רימון הוא עתיר זכויות, אחרי זה הבית הוציא לוח שנה, וזה צבעוני כזה. יש, בתחילת השנה יש שם את לגבי ירקות, אתה מתחילה בעיה עם ירקות. למשל בחודש תשרה, אתה יכול לקנות ירקות כמעט בעיניים עצומות, בלי שום יותר מחרב לכלום, כי זרו אותם באלול, ערב שמיטה או באב. ואז לאט לאט יש ירקות שזריעת שישית נגמרה, נניח חסה מחזיקה עונה שזה חמישה שבועות. אז מיוד בחשבן, אם אתה קונה חסה זה לא משישית. אתה צריך לראות, המחירה, אמון אוכי וכו'. קיצור, אז הוא מצלם, רוצה להם ככה חסה, סלר, כל דבר, את העונה שלו. ואחרי זה לגבי פירות, תפוזים, מתי מתחילים להיות תפוזים קדושים וקדושת שביעית, תפוחים, וזמן הביאור. כל פרי מהזמן הביאור שלו, שבעצם כמו שמעתי זה סוף העונה, קלה לחיה מן השדה. אין יותר משמישים, הגיע זמן הביאור. אין יותר לימונים, ששמיטה, הגיע זמן הביאור. אחרי כל פרי יש את הזמן שלו. טוב, משנה קודמת שזמן הביאור שתנו בחנוכה, כמונה חנוכה שנה הבאה, כי פירות שלא משמשים עונה קצרה, אבל למשל פירות הדר הם עכשיו חונטים השנה ויקטפו אותם שנה הבאה והחנתה שלהם, הביאור שלהם יהיה באמצע שנה הבאה. תמרים בפורים הבא, ענבים ויין בפסח, יין, יין מחזיק, ענבים מחזיקים הרבה זמן. עד פסח הבא, יין מחזיק שנים, אבל ענבים, עד פסח הבא, זיתים שבועות הבא, בקיצור, זה זמנים שלא יודעים. מה לקראת השמיטה יש טבלות. מה עושים? כיצד מתבצע הביאור למעשה? אתה אוסף את המטר. מי שיש לו פירות שביעית והגיע שעת הביאור, מחלק מהם לשכניו ולקרוביו וליודעיו. זה פשטות כמו תוספות הרמב"ן. פשוט לחלק, זה הרעיון של השמיטה, זה הרעיון של הביאור. אתה רואה שנגמרה עונה, עד לשמור את זה אצלך, תחלק, תגיד, חבר'ה, יש לי לימונים, יש לי יין, יש לי פירות, בואו תיקחו. כן, מניח על פתח ביתו ואומר, אכן עובד ישראל, כל מי שצריך ליטול, יבוא ויטול. זה השלב הראשון. השלב השני, חוזר ומכניס לתוך ביתו, ואוכל והולך עד שעה שיכלו. זה מה שבפועל קורה עם הביור, לא יודע אם אתם זוכרים לפני 7 שנים, לא יודע אם נתקלתם בזה, אתם צעירים מדי. זה קורה כמו שראיתי בעיקר ביין, כי למצוא תמרים, מדבר פה על תמרים בפורים, פורים שנה הבאה למצוא, תמורים אולי כן, אבל תהנים. תהנים ששמיטה למצוא בחנוכה, אין סיכות. תהנים בערך עכשיו מתחילים את העונה שלהם. גג, אני יודע, אפשר למשוך אותם עד אלול, אולי תשרה. בחנוכה דמשל לא תמצא תהנים, אז אין את הטקס של ביור תהנים, כן. אולי תהנים יובשות, אולי. זיתים, יש, שמן. בכל אופן, ביין, כמו שמעת, אנחנו פוגשים את זה, כי יין... ובבקבוקים הוא נשמר לשנים, ובסך שנה הבא אתם כבר תפגשו את זה, תהיו כבר בעלים בערמכם, זאת השם, משפחה, לא, זה לא משנה כרגע, אבל תפגשו את זה. לפני בסך שנה הבא, בעזרת השם, אני מקווה שיהיה שיווק של לינות בשם קדושת שביעית, את החנות חלוקה, מחיר סביר, אני יודע שהיה לנו מחיר סביר. היתרון הגדול שאתה קונה מחקלאים, שומרי שמיטה ושומרי שבת ויהודים, וקדוש מקדשת שביעית, זו הזדמנות לשתות יין ליל הסדר. מיץ ענבים, קדוש מקדשת שביעית, יין תירוש, זה דבר מבורך. אז יש לי הבית יין בפסח, הגיע זמן הביאור. אז לא להחזיק אותו מהבית. אז בדיוק מה שאת הספטה עושה, זה מה שעושים. אצלי ביישוב, כל מקום, לוקחים את הארגז ינות, מוצאים אותו למדרכה, לרשות הרבים, לוקחים 3 אנשים, שזה לא היה לגמרי מצחיק, אומרים, אחינו כובד ישראל, זהו, היין הזה הוא הפקר, הוא מבואר, מי שרוצה שיקח, הוא מחכה דקה שתיים, אף אחד לא לוקח. אתה מחזיר הביתה ואוכל, כי אנחנו לא כמו הרמב״ם. כשהרמב״ם, אין. אם אף אחד לא ייקח, אנחנו יכולים לשרוף את זה. מה שהם עושים ביישוב שלנו, כדי שיהיה לגמרי מלאכותי, אז כל אחד היה לוקח מהשני. כדי שהם מוציא 10 בקבוקים, אז לקחו לו, אחרי זה הם מצויר, אז הוא לקח להם, אז עכשיו זה... כמו משלוחי מנות. כזה, כן. ואם מישהו פה ושם החסיר או איזה בקבוק, בסדר, זה העניין של המצווה.
בצור, כלומר, כשמגיע הזמן הבריאות, צריך עדיין לפקיר את כל הפירות שנותרו ברשותו, הוא יכול לחזור ולזכות בהם, כך נמשיך לכל מיני הפירות, עד שיכלו. זהו, חזון יש שומע לעשות לפני שלושה, זה מה שאנחנו עושים, הגרוע לא חייבים, זה מה שעושים בפועל. זהו, זה, צריך לדעת שיש את המצווה הזאת, ביום פירות שביעית, להאמין את הרעיון שלה, וכמו שאמרתי, ממש להשתוקק בפירות שפירות שביעית, לקיים את המצוות האלה, זה מצוות שבגלות עם ישראל לא זכה לקיים, ועכשיו יש לנו ברוך השם הזדמנות. מה דרכם, יש לי מכתב של הרב אריאל, אז אני מקריא אותו מלוך מודעות, ומעודד שם עכשיו, בעונה הזו, להתחיל לחפש פירות קדושים, גם זה עולה כמה גרושים יותר, זה... אני מתכנן, אולי אני אעשה את זה שבוע הבא, יש לנו, אמרתי לכם, ביישוב אחד שמוכר אוצר בדין, שאלתי להביא אבטיח, אני חושב שזה עוד גזרת שישית. חשבתי לה לקנות אבטיח, להביא פה לישיבה, ארוחת צהריים, חלק לכולם, אבטיח קדוש בקדושת שביעית. כל אחד יזכה, לא יודע אם זכיתי כאן לכל השנה, משהו בקדושת שביעית. רוב האנשים לא פוגשים את זה. באשדוד אני יודע שאין חנויות של אוצר בדין. בירושלים יש לא מעט, ו... לא אמור להיות בכל חנות איזה אגף? חלק. יש מיינות ביטה, אני חושב, אוצר בדין. יכול להיות. אז אם אתם שם, תכנסו, תקנו חצי קילו תפוחים, לא יודע מה. תרחו בורא פרי עץ. יש אפילו דבר שצריך ליטול ידיים על פירות שביעית. בגלל שהם קדושים. לא נוהגים לזה, אבל זה דבר חשוב. וכמו שאמרתי, זה חקלאי יהודי, שומר תורה ומצוות, שומר שבת. לא נקטף שבת, לא... יש המון בית שיכול לעלה שבת ותוצרת חקלאי. אנחנו לא מודעים לזה, אבל... עובדים, קוצרים, משווקים, אורזים, מובילים. יותר מכירה, זה גם יהודים וגם הכל כאילו שומרים שומרים. כן, אבל אחד גיבורי כוח עושה דברו, או שיותר מכירה, עובד רגיל. הוא מרסס, מדשן, הכל רגיל, והראש האוצר מדין, הוא מוגבל. כי זה שמיטה כפשוטה. הוא לא זומר, הוא לא קוצר, הוא ממש דברים מינימליים עושה. גם המחיר שהוא מקבל, הוא אומר, תחיין לו את רווחי השוק הרגילים. מבחינה מסוימת, זה נקרא גיבורי כוח עושה דבר. אבל אני חושב להגיד את היין הזה, יין של שביט, הוא יכול, אין לו שימוש בזה, הוא יכול לשפוט אותו בשביל זה. לא, זה היינו פעם שעברה, לא מפסידים אותם. אלה כאילו כבר שותים. יין זה כאן. אני יודע, לא שותים את זה, אין להם מה צורך בזה, אם הוא נשאר והתקלקל, אז אין מה לעשות, אבל יין זה מאוד כאן, יין פשוט, יין הוא גם משמר, זה לא. ולגבי השני השני של קדושת, נגיד, פירות, נגמר מה מישהו לוקח להפרסק ורוצה להרסק לילד, נכון? לא, זה ראינו פעם שרואה שפרי שלא רגילי להרסק הזה. גם לילד, לתינוק. כן. זה הגבלה היחידה ש... דרך אכילתו, לא יודע, לשנות פה. קצת אולי טיפה למוח אותה, אבל לא ממש... ראינו שאם זה לא ריסוק שמשנה את הצורה, זה אפשר, כן. לא להרסק אותו עם פומפייה, עם בלנדר, שזה מאבד את הצורה. אפילו לילד עסוק? לא, למוח אפשר, עם מזלג, זה אפשר. כן, גם פרסק עם מזלג אפשר. אמרנו, אם זה נשאר עדיין בורא פרי עץ, אם זה הופך להיות שהכל כזה מרוסק לגמרי, אז כבר שינה את הצורה שלו, זה כבר לא.